מונופולי טאון. 3 זוגות מתחרים זה בזה במשך 3 ימים על קניית הנכסים הכי שווים בעיר. מי מחכה לכם? צאו לדרך! הזוגות יטילו קוביות באמצעות אפליקציית האייפון, יתקדמו בין רחובות העיר ויצברו נכסים. הזוג שיחזיק בנכסים השווים ביותר יזכה במשחק. מונופולי טאון, שעשועון הטלוויזיה המשלב בתוכו ידע. רחוב הירקון, נו? רחוב הירקון, איפה רחוב הירקון? בן גוריון ו... לא יודע. יחד עם היסטוריה. הגיע לכם לאסוף 15 עוברי אורח, לעמוד לכיוון הים ולשיר את המנון המדינה כמחווה היסטורית למקימי הנמל. אני מכריז בזאת על פתיחת משימת הנמל, היא משימת הנמל! הפתעות. למה נכנסנו לכלא? מה זה כלא עכשיו? טוב, אחלה נוף. באמת שאחלה נוף. בהחלט התחלה גרועה. מרוץ נגד הזמן. עזרה, בבקשה. אדומים! 10 דקות כבר מאחוריכם! אבל זה אין. הם בטח פה. מתח. הנה! יצאתם אותו? אנחנו... דרמה. שם, נו. אני לא מבינה, הם עומדות לסיים את המשימה. ושילוב בין דורות. קדימה! לציון צופיה. אז איך זה עובד? בכל רחוב בעיר עליו ינחתו, יצטרכו הזוגות לבצע משימה. יאללה, בואו. ככל שיבצעו את המשימה מהר יותר, כך ירוויחו יותר כסף. דנה ונטלי, סיימתן את המשימה בהצלחה וזכיתן ב10,000 שקלים. כל הכבוד. בעזרת הכסף אותו הרוויחו, הזוגות יעמדו מול דילמה אסטרטגית. האם לקנות את הרחוב, או לחסוך את הכסף להמשך המשחק. נכס? לא, בוא נשמע. אחותי נכס בתל אביב. נכס בתל אביב. בסדר, את לא יודעת מה יהיה אחר כך, אם נצטרך את זה. תקסת עם הנכס, נפסיד את כל המשימה. זאת אומרת? כן. הזוג שיצבור את סכום הכסף ושווי הנכסים הגבוה ביותר בתום המשחק, ינצח ויזכה בפרס הגדול. יש רק מנצח אחד. והמנצחים הם... מונופולי טאון, המשחק שיוצא מהקופסה. בקרוב על המסך שלכם.